שלום לכם. הנתונים הרשמיים מראים שיש עלייה במספר נוטלי המשכנתאות שמפגרים בתשלומים החודשיים. אחד הפתרונות הוא למחזר את המשכנתה, כך שההחזר החודשי יהיה קטן יותר. עופר חדד בדק מתי כדאי לעשות את זה. אני מבין שלקחתם משכנתה של 700,000 שקל לפני כשנתיים. ריבית בנק ישראל שירדה בעקביות בחודשים האחרונים העלתה בעבור רבים מנוטלי המשכנתאות את האפשרות למחזר את המשכנתה ובכך אולי להקטין את גובה ההחזר החודשי לבנק. הבנו שאפשר או להקטין את ההחזר החודשי או להקטין את התקופה, ולכן הגענו כדי לברר איפה אנחנו יכולים לחסוך. אז איך בדיוק זה עובד וכמה אפשר לחסוך במחזור? ניקח לדוגמה זוג שלקח בשנת 2006 משכנתה בגובה 500,000 שקלים ל-20 שנה. הריבית הקבועה הממוצעת שהעניקו הבנקים עמדה על קרוב ל5%. במתכונת הזאת עומד כיום ההחזר החודשי של אותו לקוח על כ-3,740 שקלים. מה השתנה? הריבית הממוצעת שנותנים היום הבנקים ל-15 שנים לסכום הנותר כבר נמוכה בהרבה, 2.7%. מחזור המשכנתה ברמה הנוכחית תפחית את ההחזר החודשי ביותר מ-500 שקלים ל-3,228 שקלים. כלומר, החיסכון המצטבר לכל התקופה הנותרת יכול להגיע לעשרות אלפי שקלים. הסכום של 400 שקלים האלה בטח שהוא מהותי, במיוחד שיש לך ילדים קטנים בבית, במיוחד שאת זוג צעיר ויש עוד הרבה דברים מעבר לקטע של המשכנתה. בטח. כל 400-500 שקלים זה משהו שעוזר. אגב, אפשרות החיסכון אינה רק בהקטנת ההחזר החודשי. הלווים יכולים לבחור גם להשאיר את ההחזר בשיעור הנוכחי ולמעשה לקצר רק את תקופת ההחזר בכשנתיים וחצי. במסלול הזה, אגב, החיסכון לאורך זמן יהיה אפילו גבוה יותר. על פי הערכות, כ10,000 מחזורים מתבצעים בישראל בכל שנה, מתוך יותר ממיליון משקי בית שמשלמים משכנתאות פחות מ1%, למרות שמדובר בהלוואה הגדולה ביותר ובהוצאה המשמעותית ביותר בעבור מרבית משקי הבית בישראל. נראה שרבים מהלווים בארץ פשוט מעדיפים לוותר על העיסוק במספרים, גם כשמדובר בחיסכון של מאות שקלים בחודש.